אבל אתה תובע ממנו לשרת בצבא ולא ללמוד. אבל אני תובע ממנו, וודאי אם אתה רוצה מאוד בכל מימי נפשך שהמדינה הזאת תתקיים, בכדי שאתה תוכל לשבת ללמוד תורה, אז אתה נחייב לדרוש מאחרים שהם ילכו למלחמה בכדי שאתה תוכל בעולם הזה לאכול תורה, ובעולם הבא תזכה לחתיכת לוויתן בשור הבר, והם יהרגו בעולם הזה ויגיעו לגיהינום בעולם הבא מפני שמוכרים חזירים ושפנים. אבל הם משתתפים בכל רבם ובכל נפשם ובכל מאודם בקיומה של המדינה הזאת. הם יושבים בממשלה, כן? והם בעצמם מצביעים על מלחמה ועל שלום. כן? זה אחד הפרדוקסים שהם נקלעו אליי. זה לא הפרדוקסים, אלא זהו השקר שבדבר הזה. זה השקר והצמיות שבדבר הזה.